עכשיו יש דרך פנויה לאילייב, רק סטויצ'קוב בתוך הרחבה, אין הצטרפות מהירה של השחקנים מהחוליה האמצעית. סטויצ'קוב מנסה, שוב סטויצ'קוב, הזדמנות כאן, הכדור בעמוד, איזו הזדמנות לכריסטו סטויצ'קוב. הנה הטעות שם, ההגנה מבולבלת של פרגוואי, לצ'ילאברט אין שום סיכוי, רק העמוד מציל אותו. כמעט 30 מטרים מן השער. איבנוב, האם הוא יעקוף את החומה? עוקף, וצ'ילאברט מזנק, הכדור על פי השער, לא. בסופו של דבר הם משתחררים. אני חושב בעיטה הנה הסיבוב המצוין, בעיטה מצוינת מעל החומה, וצ'ילאברט שהיה מחוץ לשער חזר בעשירית שנייה הנכונה אחורה על מנת להדוף את הכדור. נפארת פרצה, בניטס עם הכדור, הנה עכשיו ההזדמנות, זה יכול להיות 1-0 והכדור לא! חוזה קרדוסו מחמיץ הזדמנות של 100%. שוב המצב האדיר שאליו נקלע קרדוסו במקרה. מיועד לסטויצ'קוב, איזה ניסיון של סטויצ'קוב בתוך הרחבה, זה צריך להיות שער, הנה הכדור לפנב מעל העמוד, איזו הזדמנות קורצת לפנב הגבוה, עבודה יוצאת מן הכלל של סטויצ'קוב שמערים על צ'ילאברט ומכין כדור על מגש של זהב, אבל פנב, דיברנו על חוסר הריכוז שלו. צ'ילאברט עם הכדור החופשי, צ'ילאברט בועט, כדור יוצא מן הכלל, חברות וחברים, קיבלתם את האיש הזה, בן 32, השחקן המעניין ביותר בעולם מבחינת המגוון הגדול של התפקוד שלו. עם בעיטה נהדרת מכמעט 30 מטר בדיוק לזווית, ורק יכולת מצוינת של דרבקוב מנע ממנו כרגע להפקיע שער. בורימירוב מנסה את קוסטדינוב, אבל סטויצ'קוב רק יכול להניף ידיים של ייאוש. יש לנו צהוב, ועכשיו הוא יראה את האדום, מספר 16, ננקוב, הוא המורחק מהמשחק הזה כאן במונפליה. הוא קיבל את הצהוב השני, הוא הלך עם הרגל קדימה לכיוון השחקן היריב, והוא מורחק מהמגרש. כן, וזה נגמר 0-0, מאכזב.